נינת האם. פמיניסטית, חתרנית, בועטת מתמיד בשיר חדש בעברית שמבשר בו של אלבום רוק ישראלי והפקה מוזיקלית של איך לא יוסי מזרחי. מה קרה? תכף ניתן לכם לשמוע את כולו. שלום, נינת האם. אהלן, אהלן. מה העניינים? מה העניינים? בסדר גמור. איפה אנחנו תופסים אותך? באמצע המקלחת של ביתי. אני נשבעת. כן, זו השעה של ההורים, את יודעת, תמיד. כן, נכון, נכון. זה ממש ככה, אני במקלחת פה איתה, ואני שומעת את הטלפון בסלון, ואני אומרת, שיט, הרדיו, אוקיי. אז עכשיו אחותי איתה רגע. איך משלבים, תגידי לי? לא פשוט. בדיוק ככה, בדיוק כמו שכרגע אני מדברת איתך, ו... הכל קורה בו זמנית, ולזה אני רגילה, אז זה בסדר. רגע, את השירי כבר מכירה? עוד לא. את אומרת, לא מרדימים, זה לא שיר שמרדימים עדיין, את הקטנה. לא נראה לי, פחות. טוב, אני חייבת לספר לך שכשקיבלנו את השיר הזה, אמרנו רוק אנד רול, הארד קור, משהו יפה יפה, נגיעות מסתלסלות. זה הכיוון של האלבום? זה הכיוון של האלבום, כן. כן, זה ככה יצא בשלב שהתחלנו לחשוב על העיבוד ועל, את יודעת, איך אנחנו רוצים להעביר את זה. אז אני עשיתי כזאת איזושהי סקיצה ראשונית בבית על המחשב, והיה לי איזה ויז'ן בראש, ואז נכנסו בחדר חזרות, ואת יודעת, כל אחד נתן את האינפוט שלו, וזה פשוט קרה, וזה נלקח לשם בלי איזושהי כוונה מיוחדת. את יודעת, רוק אנד רול היה ברור שזה יהיה, אבל... השילובים האלה, את יודעת, כל השילובים בין הסגנונות, זה משהו שכך קרה בתוך. זה משהו שיוסי הביא איתו? יוסי הוא מאוד, כן. כי ההפקה מטורפת. הפקה מדהימה, אני מסכימה איתך. הוא הביא פה משהו מאוד מאוד, מאוד מרענן. ואם אני משווה בכלל לאלבום הקודם שהיה סופר אישי, השיר הזה ככה מאפיינים חברתיים משהו. נכון. שוב, זה לא משהו שיצא בכוונה, זה פשוט, אני כותבת על דברים שמפריעים לי. זאת אומרת, אני קוראת עיתונים, שומעת חדשות, וזה מה שיוצא. האמת, לא. מה שעצוב הוא שגם כשאני לא קוראת ולא שומעת חדשות, הנושא הזה הוא כל כך בוער, ולצערי, כן? ופשוט הייתה איזושהי תקופה ש... כל מה שקרה, את יודעת, בכל צמרת המשטרה, ולאט לאט זה נהיה, את פתאום התחילה לקלוט שזה, הדבר הזה קורה בכל מקום, כאילו, כל סוג של, של, של חברה, את יודעת, בעיקר במקומות ש, שיש בהם כוח, אני לא יודעת איך להגדיר את זה יותר טוב, אבל המקומות שבאמת אמורים לבוא ולהגן עלינו, בעצם... הם בדיוק ההפך. זאת אומרת, הם אלה שעושים את העוול הזה, הנוראי הזה. וזה קומם אותי. אני לא הבנתי איך דבר כזה יכול להיות. וזה היה פשוט פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם. זה כבר מגוחך. את יודעת, ממש, אני זוכרת שישבתי מול הטלוויזיה, אבל אני לא בן אדם שרואה חדשות, ואני פחות כאילו בעניינים. וככה, זו הייתה תקופה שבדיוק הייתי אחרי הלידה, אז ככה הרשיתי לעצמי לנוח לכמה זמן, לתקופה ממש ממש קצרה. ויצא שכל פעם כשראיתי חדשות, כל יום אני פשוט היה על מישהו אחר. אני כבר, אני יושבת בבית, אני אומרת, פאק, מה קורה פה? מה קורה? איך יכול להיות כזה דבר? אנחנו שמים את מבטחנו באנשים האלה, ומנצלים את מעמדם בצורה הכי נבזית והכי שפלה שיכולה להיות, ועושים את מה שהם עושים. איך מצפים מאיתנו לבטוח בהם, לבטוח במישהו בכלל, זה כל כך זעזע אותי, באמת. והשיר הזה פשוט יצא מהמקום הזה, מהמקום ה... די, אי אפשר, לא עוד. יש את המשפט הזה בשיר. אנחנו לא נשתוק. יש את המשפט הזה בשיר שלך, שמי זה שיגיד לי להסתיר את הפנים מאחורי כל מסונטת וצללית שמתנצלת על פיתוי המפקד והנגד והקצין והשופט והמרצה והנשיא. נכון. משפט חזק. תודה רבה. יש גם גרפיטי שראיתי שעשו למילים האלה. את ראית את זה? כן, גדול. זה מטורף, אני נתקלתי בזה בלי כוונה ושיתפתי את זה בעמוד פייסבוק שלי כי הייתי חייבת, כי זה היה כל כך, האמת שזה ממש רגש אותי. קודם כל גרפיטי, שזה CSE'ים, וגם הוא בוצע בצורה כל כך, את יודעת, עם הכרטיס האדום, זה היה כזה, וואו, איזה יופי, איזה מגניב,
יופי, יופי, משהו טוב קורה, זה כזה, יש. הכל מתחיל, הכל קורה מהרחוב, זה פשוט בא לי טוב. יופי, יופי, יופי. הכי בועט שאפשר, כמו שצריך. יש. טוב, אני רואה שאת גם חוזרת להופיע ככה באינטנסיביות. נכון. איפה יש לך בגלובל בר? כן, בגלובל בר כבר הייתי. נכון. זה הופעה ראשונה בברבי, זה הרבה זמן. ב-22 ליוני. וגם לירושלים אני אגיע כנראה בספטמבר, אני לא רוצה להבטיח. אבל זה יקרה. ספטמבר זה מלא זמן. זה מלא זמן. אבל בעוד יומיים את כאן בירושלים. בעוד... נכון! וואו. טוב שהזכרתי לך. כן, לא, כזה... אמרתי, כן, ירושלים, נכון, המופע של זוהר, כן. אנחנו פשוט כל כך כל כך שקועים בחזרות של המופע הזה, שאני באמת, כל פעם שאני יוצאת מהחזרות, אני לרגע מזכירה לעצמי, איפה אני? אוקיי, אני בתל אביב, היום, איזה יום היום? כן, ממש ככה, אני נשבעת לך בחיי, ואגב, כל מי שנמצא באנסמבל הזה מרגיש ככה. אז זה סימן טוב, נראה לי. איזה כיף. טוב, אז אמרנו, מופע משיריו של זוהר אגוב, כבר נזכיר את זה, מסגרת פסטיבל ישראל, זה קורה במגדל דוד בעוד יומיים. את תשאירי שם את מה שאנחנו חושבים שתשאירי שם? אני אשאיר שם את מה שאתם חושבים שאני אשאיר שם, לגמרי. את יודעת שיש אנשים שחושבים שהשיר הזה ים של דמעות הוא בכלל שלך? ואיך זה שזוהר עשה לו קאבר? זה לא אנשים, זה אנשונים. אנשונים זה אומר, זה ילדים. כן, זה ילדים שאת יודעת, שרק נולדו בעשור הזה. זה מצחיק אותי, זה רק מראה כמה אני כבר גדולה. וואו, כן, ההתבגרות היא קצת קשה לפעמים, אבל זה קטע, זה כמו שאני חשבתי שהייתי ילדה, שהרבה שירים שהם היו בעצם קאברים, אני לא ידעתי שהם קאברים, אז אנחנו באים לתקן את הדבר הזה ביום חמישי. יופי, נהדר, נהדר. נינה טעם, תענוג גדול לדבר איתך, ותחזרי למקלחת, יאללה. קטנטונת, נשיקות. תודה רבה, תודה. ביי ביי. ביי ביי. אז הנה שוב, תקשיבו למילים.